כיף דווקא. הכל כיף מאוד. כיף לגדול בצור יצחק! אין פה יותר מדי רעש, נוח פה, יש פה מלא חברים. אני ממש נהנית פה. הייתי בוחרת להישאר פה 10 שנים. כיף לגדול בצור יצחק. אני נורא מרוצה. כיף לגדול בצור יצחק! יש מקומות בילוי. אני יכולה לחקלאית. מתנת. פה במגרש. אני אוהבת ללכת בגן יובלים. ביער. ללכת לתנועת נוער. ללכת לחוג כדורגל. בלט. לתנועת קרקע. כיף לי, ניקו. היום אימון. כיף לי גדול בצור יצחק. כיף לי גדול בצור יצחק. להיפגש אחר הצהריים, אם זה במגרש, פה במתנס. שעה בתנועה. במתנס. יש לי חוג היפופ, אני מאוד אוהבת להיות שם. אפשר ללמוד פה עם חברים. להיות עם חברות, ללכת לחוג. כיף לגדול בצור יצחק! חג שמח. חג שמח! צור יצחק! חג שמח! צור יצחק!